התחלתי לספר פה בסרטון הקודם איך אנחנו נכנסים למה שנקרא זירת הגורל, מתחילים לראות על סוג של מסכים איך אנחנו בוחרים את הגלגול הבא שלנו, איך אנחנו בוחרים את הדמות שנהיה בה וכו'. אני רוצה קצת להרחיב על זה עוד לפני שנעבור לנושאים אחרים. אז מה שמתארים המטופלים שנמצאים או בהיפנוזה או במדיטציה עמוקה, מתוך הדבר הזה שהם רואים את החיים כמין, קשה לתאר את זה, אבל כמו קווים עם נקודות משמעותיות בדרך. קצת כמו שרואים בחול, אולי היום כבר בארץ, לא יצא לי להיות ברכבת הקלה, אבל את המסלול ברכבת של התחנות, אז יש את הנקודות, התחנות. התחנות הן בעצם הנקודות עם הבחירות שאנחנו צריכים לעשות, בחירות הרות גורל שמשנות את מסלול החיים. ואז הם נכנסים לנקודות האלה, הם יכולים ממש להיכנס לתוך הסצנה ולבחור. עכשיו, הם לא יראו בהכרח לאן כל בחירה תוביל אותם. החיים שלנו הם אופציות, הם מתוכננים, אבל בכל תוכנית יש אופציה ב' וג' וד', וכל אופציה כזו שנבחר בה, היא תוליך אותנו לעוד כל מיני מקומות. זאת אומרת, אם לצורך העניין, היינו אמורים להיות רופאים בחיים האלה, וברגע האמת כשהיינו צריכים לבחור מה ללמוד, הלכנו ללמוד משהו אחר, אז נפתחות עכשיו אופציות אחרות שהיו מתוכננות מראש. פלן A היה להיות רופא, אבל פלן B יכול להיות או משהו קרוב, פרמדיק, או לצורך העניין פסיכולוג. ואז אנחנו לא נראה בהכרח את התוצאות, כי פה זה המקום של הנשמה לבחור מה נכון לה, ואם היא תדע מראש לאן זה יוביל, אז אין פה יותר מדי עניין של בחירה. אז הנשמה ממש, היא יכולה להריץ את זה, כמו איזשהו משחק וידאו, להגיע לנקודה, להיכנס פנימה, לראות את הדילמה שתהיה שמה, ולהבין את האופציות שיהיו. זה נכון לגבי בחירת בן או בת זוג, זה יכול להיות איזה מקצוע לעסוק בו ועוד המון דברים. וככה היא רואה מראש איפה יהיו הנקודות המשמעותיות בחיים שלה, שהיא תצטרך לעשות את הבחירות הקשות. היא לא בהכרח תדע את התוצאות של הבחירות האלה, אבל היא תוכל לרוץ קדימה ולראות חלק שוב, נקודות זמן כאלה עם בחירות משמעותיות נוספות. תמשיכו לעקוב, אני הולך להעלות פה לאט לאט סדרה שלמה על מה אנחנו עושים שם למעלה. ואלה שתוהים מאיפה אני יודע הכל, אני שוב אגיד, אני מטפל בשחזור.